איך נולד השיר? איך שיר נולד? יונתן גפן כתב מילים, ויוני רכטר הלחין. על הקלידים, עומר נחום מכיתה ו', צופים, אלון אמיתי מכיתה ו', גיטרה, אילי איילון. והנחתה של בר סמוג מכיתה ז', נרקדו מאי אמסלם ויובל זיגרון מכיתה ה', עדי דמתי מכיתה ד', נועה מרק ויערה גד מכיתה ג', עידן כהן מכיתה ב'. את השיר השני, איך שיר נולד, בהנחייתה של ירדנה כהן, המורה שלנו למדעים, היסטוריה ועוד. והיא בוגרת בית ספר רימון. ישירו יעל עלי מכיתה ב' וזויה בן ארי מכיתה ה'. בבקשה. עוד מעט תשמעו שירים שכבר שמעתם. שלום אמהות, אנחנו נתחיל עוד מעט, אבל לפני זה תגידו לי איך שיר נולד. איך שיר נולד כמו הצחוק, זה מתחיל מבפנים ומתגלגל החוצה. איך שיר נולד כמו תינוק, בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים ופתאום איזה יופי, הוא הולך לבד. איך שיר נולד כמו תינוק. מחמם 3 מילים, מחמם על אש קטנה ורץ מהר להביא בצל מהשכנה. מוסיף סליחה וזים, קצת פלפל, קצת מלח, מערבב 3 כבשים וזורק קובייה של קרח. צריך לדאוג שהקרח יהיה חם